סתם זכר. אתה רואה את החור שם או בנדנדה? זה החלון, החלון הזה. זה חלון של החדר. כל פעם שאני מסתכל על החלון הזה, אני רואה את עצמי בפנים ואת מה שראיתי מהחלון בפנים. כן. החלון הזה, זה היה חלון, חלון לחופש. בחוץ מחכה החופש. כן. אני התעוררתי שפתחו את הדלת. והתיישב פה, בחלון. זוכר כאילו, נשק ככה גדול, כדורים עליו, כזה שרשראות כאלה. הוא יושב, ואנחנו בפנים. מחכים. חמשת המחבלים חדרו למשגב עם אחרי חצות דרך פרצה שעשו בגדר הקיבוץ, שהיא גם גדר הגבול עם לבנון, מעל לכפר השיעי הדייסה. המחבלים חצו את הקיבוץ לאורכו ונכנסו למבנה המשמש בית תינוקות במרכז המשק. יואב היה בן ארבע כשהמחבלים השתלטו על בית הילדים במשגב עם. 8 שעות הוא הוחזק בן ארובה בבית הזה, יחד עם 6 ילדים. זה פחד של סכנת חיים. זה... אנחנו אומנם היינו ילדים, אבל הבנו לגמרי. זה סכנת חיים, אתה אומר, כאילו, אם הבן אדם הזה נמאס לו, יכול בשנייה, אנחנו ילדים חסרי אונים, קטנים, והוא גדול, חזק, עם נשק. מה הסיכוי שלנו, כאילו? אז התחושה של הפחד היא עמוקה כל כך, שזה, לצורך העניין, עושים במכנסיים. אני זוכר את זה, מרוב פחד. שמעתי צעדים ורעשים בתוך המבנה. התעוררתי לשאול מי זה, ופתאום התייצב מולי 2 מחבלים. דחו קלצ'ניקובים וכיוונו עליי. באותו רגע אני לא הבנתי מה קורה איתי, ונשמתי נעתקה, הייתי משותק למיטה. לא, לא, לא יודע מה קורה, אני בהלם. מאיר פרץ היה בתורנות לילה בבית הילדים כשהמחבלים פרצו למקום. הוא היה המבוגר היחיד שהיה שם והפך בן ערובה. אני שומע בחדרים הנחות של ילדים בוכים עם כאבים. פחדתי שהם יפגעו בתינוקות. וגם הערכתי שמישהו מהילדים נפטר ואני נהרג, כי אני שמעתי שהם מדברים על זה. בסדרת דוקו דרמה חדשה, הלילה הארוך ביותר שתשודר בכאן 11, משוחזרים רגעי האימה בפיגוע שנצרב עמוק בתודעה. בבית התינוקות היה הבן הצעיר שלי, עומר, ילד בן 2.5. אסתי שני הייתה נשואה לסמי, מזכיר הקיבוץ. בלילה הוא נקרא לתקן תקלת חשמל בבית הילדים, ואסתי מצטרפת אליו. נדלק? כן, יש. אני סוגר פה, ואנחנו זזים. אני ושומרת הלילה נכנסנו לשירותים. שמעתי את העיריות ואני זוכרת שאמרתי, הם הרגו לי את סמי. זה קטע מאוד קשה לי. ואני יודעת מצד אחד שירו בסמי. ואני שומעת שלוקחים את עומר. גנשי!
היה לי שם ילד. הרי לא נכנסתי פנימה לקחת אותו. מצד שני, לא הלכתי לשום מקום אחר, לא ברחתי מהבית. מבית ילדים, הסתתרנו, אני והשומרת לילה. שאלתי את עצמי הרבה פעמים, אבל את לא מעלה בדעתך שיקחו תינוק כזה קטן, ומה יעשו איתו בדיוק? עדה, אלה בבטודה. קולנט. נהילתו שבתו עם מעייל, גבתו עמלי. עד אל מרשות, אולדו בצ. המחבלים הפלסטינים שהתבצרו בבית הילדים דרשו שחרור של מחבלים שכלואים בישראל וניהלו מסע ומתן. We are members of the Arab Liberation Front! ואז התחילו האולטימטומים. הם אמרו בשש וחצי נדבר לי, הם יוציאו כל פעם מישהו, לא, אחד מאותנו מבני ערובה, יוציאו להורג ויזרקו מהחלון הגדול. ואני הייתי הראשון שהייתי מועמד לעשות את זה. פשוט יראה לי לקח עצמית הרבה ויראה לי בכף הרגל. היה לי כאב חד כזה ברגל, אני הייתי מוכן לכל דבר שלא יקרה. לילה, לילה מסתכלת הלבנה. באמצע הלילה, ניסיון פריצה ראשון של סיירת גולני נכשל. צרורות, ואני שומע את הכדורים פולחים מעל הראש שלי. בבוקר פריצה נוספת של סיירת מטכ"ל עם גולני הביאה לסיום הפיגוע. רעש של פיצוצים ועשן אדיר. כל ריח חריף של עשן. גם פגע לי רסיס מעל העין פה, אז כאילו, לא ראיתי כלום. לרגע כאילו היה איזה בלאק-אאוט. חושך, כאילו, התעלפתי. לפני שהבנות נולדו, הייתי מספר את זה בקלות. עכשיו זה קצת יותר קשה. אתה רואים את הילדה הקטנה בגיל שלי, אני כבר יותר גדולה, אבל מאותו רגע זה... כאילו, פשוט מחזיר אחורה, אפשר לשלוט בהם. זרקתי את עצמי לרצפה עם אריאל, ואז החיילים גם נתנו מכה בדלת האחורית, ואני שומע את החלים, תזהרו, תינוק, תדוק, ואז הוא משך אותי וזה, ואז אני רואה את הכלבים עם הרגליים, את החיילים מכל הפתחים שמנסים להיכנס. זוכר חייל מחזיק אותי ככה. רצתי פה. אני זוכר את הדשא מתחתיי. הוא רץ. שם, למטה. נעשה הפסקה. בפיגוע במשגב עם נהרגו שלושה. מזכיר הקיבוץ סמי שני, החייל אלדד צפריר והתינוק אייל גלוסקה. וגם היום, 41 שנים אחרי, קיבוץ שלם מתמודד עם הטראומה. זה היה חניך שלי המון המון שנים. אחי כמובן, כן? לא נשמע. 30 שנה אף אחד לא דיבר על זה. 30 שנה. הוא היה חניך שלי. כל השנים האלה לא דיברתי איתו פעם אחת על הפיגוע. עד היום. גם היום לא. הייתה פה עזיבה נוראית אחרי זה.
תמיד אני חושב על אחרים יותר מאשר לעצמי, ומה, איפה לא הייתי לא בסדר. ואחד הדברים שכאילו, היו שני שאלות שקצת, שמישהו מהורים אפילו זה שאל אותי, אם אתה נעלת את הדלת כשנכנסת לישון. אני לא זוכר, אני חושב שכן נעלתי את הדלת. ליאוי, מאיר. מה שלומד? אני באתי רק בגלל שהבאתי שאתה בא. כדי להרגיע אותך ולהגיד לך ש... שום ביקשה אשמה. שום דבר. שתהיה רגוע לגמרי, שאנחנו, אף אחד מההורים לא חשב לרגע שאתה עושה משהו לא נכון. אף אחד. אתה שמרת שם על התינוקות על ידך. אתה היית שם בשביל הילדים היותר גדולים. אתה פשוט היית שם. הקול שלך היה קול שהרגיע אותנו. זה מה שאני רציתי ויכולה להגיד לך, ואני... וזה מה שבאתי היום להגיד לך עוד פעם. לא קישרתי בכלל את האירוע להמשך החיים. המשכתי, זרבתי עם החיים. והדחקתי את האירוע אחורה. ואיפשהו האירוע. אם יש טראומה מהאירוע שקרה, זה אולי מתבטא בדברים שאולי אני חושב, להתעורר בפחד, או להקפיד להגיף את הדלתות ואת הזה בבית, אבל אני לא חושב ש... זה השפיע על החיים שלי. לכם זה סרט, לכם זה לא יודעת מה, בשבילי זה החיים. בחיים האלה לא היו לי קלים. וזה חיים שהיו עם המון כאב. להגיד שיש פה פוסט-טראומה, אולי אני מרפא את עצמי בזה שאני מטפלת באחרים. יש לי מזל, יצאתי משם, יש אנשים שלא יצאו משם. אז אני בר מזל. רצו, פחד. הצורך שאנחנו נפחד מהחיים עצמם, שנסתגר, שנשב בחושך, שנפחד להיות פה. ואני בחרתי אחרת. לא הולך להיכנס לזה. איך לשמוח, לצחוק. זה הניצחון שלי.